החתונה המלכותית נמצאת ממש מעבר לפינה, והמשפחה של מייגן מרקל לא מפסיקה לעורר מהומות. הפעם מדובר באביה של הכלה, תומאס מרקל, שיבריז מהחתונה של ביתו אחרי שתקרית פפראצי מביכה גרמה לו ללקוט בליבו. אייל ברקוביץ' השיק זוגיות חדשה בהופעה של עומר אדם, כי היי, אין דבר יותר רומנטי מאיזה שני משוגעים ששרים הופה בראשון לציון. שלו את נטל חמיסטר ורמי גרשון שעשו בדיוק את אותו הדבר. רק תגידו, איך הצלחתם להשיג כרטיסים? הדוגמנית האמריקנית ג'יג'י חדיד שיתפה בחשבון הטוויטר שלה את דאגתה באשר למתרחש בעזה באמצעות דברים שכתבה בת דודתה. גם בני משפחת חדיד גורשו מפלסטין. תחיו בשלום או שתעזבו את האדמה שלנו. הטסנו את רוסלן הרודינה לוהטת לקרואטיה והופתע לגלות נופים עוצרי נשימה, חופי ים מושלמים ועוד המון חוויות פוטוגניות, וזו לפני שראתה את הריזורט המטורף ששלחנו אותה אליו. אתם חייבים לראות את זה. קנדל ג'נר הגיעה להתמנגל עם כל עמי ומי בפסטיבל כאן, וחליטה לוותר על פריט לבוש מהותי כשצעדה על השטיח האדום. ניחשתם נכון, חזייה, תכלס כשאת אחותה הקטנה של קימי, זה אפילו מחייב. הרבה אירועים קרו השבוע, ולנו חשוב לשמוע מה דעתכם. אז יכנסו לסקר השבועי ותראו לנו מה אתם חושבים על כל מה שקרה בביצה.